לכולם, אני חן מזרחי, ובסרטון הזה אני אראה לכם איך להכין את הקינוח שלדעתי הכי מושלם להגיש אותו בסוף ארוחה כזאת כבדה, משהו שכולם מחכים לו, זה הקינוח של הפבלובה. כמובן שאני אישית מאוד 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 אוהבת את הקינוח הזה. זה קצף מרנג, קריספי מבחוץ ובפנים, מה שמאפיין את הפבלובה שהוא ממש קריספי מבחוץ, ובפנים יש לו כזה מרקם קצת רך, קצת כמו מרשמלו, עם איזשהו קרם מעל ואיזשהן פירות שאתם אוהבים, וזה פשוט טעים. אז בואו נעבור על המצרכים. קודם כל אנחנו נכין את המרנג שלנו כמובן. יש לי פה חלבונים, רק חלבונים. את החלבונים לא זרקתי, אני שומרת אותם בצד, מהם אני אכין אחר כך קרם טעים שנשים בתוך הפבלובה. יש לי פה סוכר, קורנפלור וחומץ. השילוב של הקורנפלור והחומץ בפבלובה, זה מה שייתן את הפבלובה הכל כך אופיינית, שהיא בעצם קריספית מבחוץ, כמו שאמרתי, וקצת רכה מבפנים. עכשיו, אני אוהבת, קודם כל, לפני שאני מתחילה, אני אוהבת לטחון את הסוכר. אני גיליתי שכשקצת טוחנים את הסוכר, הוא לא צריך להיות ממש במרקם של הפקת סוכר, אבל הוא כן צריך להיות סוכר דק. יש בסופרים לפעמים סוכר דק, אפשר לקנות את זה, אבל אפשר גם פשוט לטחון לבד במעבד מזון. כמה פולסים עד שהגרגירי הסוכר קצת נטחנים לגרגירים יותר קטנים. אוקיי, זהו. ניתן לזה קצת לרדת. עכשיו אני אביא בינתיים את המיקסר. אוקיי, יש לי פה את הסוכר. עכשיו, אני מוסיפה את הסוכר ישר לחלבונים. אני יודעת שזה לא משהו שנהוג לעשות. בדרך כלל מקציפים את החלבונים, גורמים להם להיות מוקצפים לקצף רך כזה, ואז מוסיפים את הסוכר. אבל באמת שאני עשיתי ככה ועשיתי ככה, ואני כל כך הרבה זמן מקציפה חלבונים עם סוכר, שזה ממש לא ראיתי שום הבדל. הקצף, חלבונים, כן מוקצף בסופו של דבר לקצפת לבנה ומבריקה ויפה. ורגע, אני צריכה טיפה מלח. אני מוסיפה קמצוץ מלח, ממש קמצוץ. זה עוזר לייצב את החלבונים. ואני מקציפה, מתחילה להקציף, על מהירות גבוהה. זה לוקח זמן עד שנהיה קצף לבן, תפוח, מבריק ויציב. הוא חייב להיות יציב ממש ממש ממש. זה לוקח בערך 8 דקות. אוקיי, יש לנו פה קצב מבריק, לבן, יציב. עכשיו, עברו 8 דקות בערך, אני מוסיפה את הקורנפלור ואת החומץ, וממשיכה לערבב עוד איזה חצי דקה. אוקיי, זהו. הקצף מוכן. עכשיו, אני מציעה אותו. עכשיו זה השלב שבו מעצבים את הצורה שרוצים. בינתיים הדלקתי תנור ל-80 מעלות. תכף אסביר גם למה 80 מעלות. את זה אני שמה בצד. ועכשיו, קודם כל, יש לי פה, אני אוהבת לעצב את זה על תבנית, על כזה, וואי, שכחתי איך קוראים לזה. שוב פעם, אני כל הזמן שוכחת לך פה בדבר הזה. כזה עגול מסתובב, זה הכי נוח, לא חייב כמובן, אפשר בלי. יש לי פה תבנית. קודם כל, מה שאני עושה, אני עושה לי מין דבק כזה לנייר אפייה, כדי שהוא לא יזוז באמצע העיצוב של הצורה המרשימה שאנחנו נעצב עכשיו. אתם רואים, זה כמו דבק כזה, מדביק את הנייר, ככה הוא לא יזוז. עכשיו, כעיקרון, אני עושה את זה בצורה עגולה, כמו חצי כדור כזה, גבוה. אתם לא חייבים לעשות את הצורה הזאת, אתם יכולים לעשות את זה כמו, פשוט בצורה של דיסקית שטוחה, זה גם בסדר גמור, או איזושהי צורה פרועה אחרת שאתם רוצים. תכל'ס זה לא כזה משנה, העיקר פה הטעם, וזה מה שחשוב. אם אתם ממש רוצים לדייק, אתם יכולים לצייר עיגול קודם, בצד השני של הנייר אפייה, ואז יהיה לכם יותר קל לדייק בעיגול. עכשיו אתם רואים כמה קצב, לא שמתי לב שזה, קצף יציב ומבריק. אני פשוט מניחה את הכל על התבנית. אוקיי, יש לי פה את כל הקצף פשוט בערימה.
ערימה אחת גבוהה. עכשיו, מה שאני עושה, אני קודם כל, את זה נחזיר לפה, אני קודם כל משטחת קצת, צורה כזאת. עכשיו, מה שאני רוצה ליצור זה מין חצי כיפה. כיפה, זו המילה שחיפשתי מקודם. חצי, מין כיפה, חצי כיפה. מין כיפה כזאת, זה הצורה שאני מכוונת אליה. אז קודם כל אני משטחת קצת, אני לא רוצה את זה ממש גבוה, אם זה יהיה מאוד גבוה, אז זה ממש לא יפה, יהיה ממש הרבה רך בפנים, ואני לא רוצה את זה, אני רוצה שכן יהיה לי, המעטה החיצוני יהיה קריספי. אז ככה. עכשיו, אני מתחילה ליישר, לעיגול מסביב, בצורה כזאת. אוקיי, אחרי שאישרתי לעיגול ואני רואה את מתחילה לראות את הצורה של הכיפה, עכשיו מה שאני עושה, אני יוצרת את העיגול של הכיפה, מעגלת את הקצוות בצורה כזאת. אוקיי, אחרי שיצרתי, אתם רואים, עכשיו זה ממש בצורה של כיפה. עכשיו, אתם יכולים או עם זה להמשיך עם הספטולה הזאת, זה פשוט חינוך. אני אוהבת עכשיו ליצור מין צורות כאלה, מין קווים, פסים. אני עושה את זה עם ספטולה יותר קטנה, אפשר גם עם הגדולה, זה לא בעיה. אני פשוט, אפשר לעשות את הפסים ישרים, ואפשר גם באלכסון, תבחרו מה שאתם רוצים. אני עושה דבר כזה, צורה כזאת, לוקחת מלמטה ועד למעלה בצורה אלכסונית כזאת, סיבובית קצת, אפשר גם ישר, ולא כזה משנה, תעשו מה שבא לכם. אוקיי, זהו, תראו איזה צורה מהממת ויפה, וזה כל כך מרשים שאתם מגישים דבר כזה למרכז השולחן. אתם לא מבינים איזה תגובות יש, זה וואו, איזה יופי, איזה מהמם. אז אולי זה קצת כן שווה להשקיע בצורה. אבל בכל אופן, הטעם, אותו דבר, טעים, אני קצת משטחת פה למעלה. ועכשיו, מה שקורה, אתם בטח שואלים, אוקיי, איך אני שמה את הקרם בתוך הדבר הזה? אין מקום. אז מה שקורה, בגלל שהבפנים הוא קצת רך, אז אחרי שזה נעפה בתנור, אני שוברת קצת פה למעלה, וזה ממש קורס קצת למטה, ואז בפנים נוצר מין חור כזה שבפנים אני ממלאה את הקרם, את הפירות ואת הכל ביחד. זהו. עכשיו, אני אופה את זה, בגלל שזו צורה כל כך מיוחדת, אז זה לוקח לזה הרבה זמן אפייה בתנור. אני אופה את זה על חום נמוך הרבה זמן. 80 מעלות, 6 שעות, כן, כן. אני בדרך כלל עושה את זה פשוט בלילה, הופעה את זה, אפשר גם יותר מ-6 שעות, כן? אפשר פשוט להשאיר את זה בתנור, להפיע לכל הלילה, שזה פשוט יתייבש, וזה בסדר גמור. וזהו נראה לי, כן, אפשר להכניס לתנור. אז יאללה, 80 מעלות, 6 שעות. אחרי שאני מסיימת את האפייה, אני משאירה את זה בתנור. פשוט מחבת התנור משאירה את זה בתנור, להצטנן בתנור. אני קצת פותחת את הדלת של התנור כדי שבאמת כל העדים ייצאו. אני לא רוצה שום עדים ושום רטיבות. אז לתנור. טוב, אז בינתיים שהפבלובה בתנור, נכין את הקרם שאני מכינה אותו על בסיס קרם פטיסייר, בעצם מהחלמונים שנשארו לנו מהחלבונים, כי לא חבל, אנחנו נשתמש בהם ונכין מהם קרם מהמם. אוקיי, אז ככה, לקרם יש לנו את החלמונים, תכף אני אשים את זה עליי, יש לנו פה סוכר, יש לי פה, כעיקרון אני מכינה את הקרם הזה פרווה, שזה חלב, אני חושבת, קוקוס ושקדים. חלב, קוקוס ושקדים. קורנפלור, תמצית וניל ומעט מלח. עכשיו מה שאני עושה, אני קודם שמה, עדיין אני לא שמה על הגז, אני שמה את הסוכר עם החלמונים ומערבבת. טוב, עכשיו אני מוסיפה את הקורנפלור, את החלב ותמצית וניל, ואני פשוט מערבבת עד שיש לי תערובת אחידה. בלי גושים של קורנפלור. אוקיי, זהו, אין לי יותר גושים של קורנפלור, יש לי תערובת אחידה. עכשיו אני מניחה את זה על אש בינונית, ונותנת לתערובת תוך פחישה
מתמדת. חשוב כל הזמן לבחוש כדי שלא יסרב ולא ייווצרו גושים כאלה לא נעימים בפה. אז אני בוחשת כל הזמן עד שזה מגיע לרתיחה. ברגע, אתם תראו, ברגע שזה מגיע לרתיחה, אתם תראו שזה ממש מתחיל להסמיך כזה, כמו מרקם של מעדן דני כזה. וברגע שזה רותח, וזה מסמיך עוד דקה של בישול, וזהו, מורידים מהאש. אוקיי, זהו, אתם רואים כמה זה מסמיך, הנה זה ממש רותח, איך שזה מגיע, איך שנהיית הבועה הראשונה, זה ישר מתחיל להסמיך ונהיה כזה קרם מהמם. זהו, אני מחבה את האש, אני מעבירה את הקרם לקערה, וחייב לתת לו להתקרר לגמרי, לפני שאנחנו נוסיף לו את הקרם קוקוס לתוכו. יש לנו אותו פה. אני מכסה בניילון נצמד בצורה כזו שזה ממש, הניילון יהיה ממש יגע על פני הקרם כדי שלא ייווצר מין קרום כזה לא יפה מעליו ולמקרר. טוב, יש לי פה את הקרם פטיסייר הקר, הוא חייב להיות קר, קר, קר. תכף אנחנו נפתח אותו עם המטרפה הידנית. עכשיו, אני מוסיפה לו, אפשר לקרוא לזה בעצם שמנת פרווה. מזה אני מכינה בעצם קצפת פרווה. מקרם קוקוס חייב להיות קר. אני שמה את הקרם קוקוס במקרר לפחות כמה שעות שזה יהיה קר, קר, קר. ומה שקורה כל השמנת של כל השומן של הקרם עולה למעלה וכל הנוזלים יורדים למטה ומהשומן הזה פה למעלה אפשר להקציף אותו ולעשות קצפת קוקוס. עכשיו מה שאני עושה לפני שאני מוציאה זה, אני פשוט עושה כזה חור ממש עד הסוף בצורה כזאת כדי להוציא את כל הנוזלים של ה קוקוס. נעשה חור קצת יותר גדול וככה יהיה לי יותר קל אחר כך להוציא את השמנת. עכשיו תסרו בצורה כזאת, פשוט יוציא כל הנוזלים. אוקיי, כל הנוזלים יוצאים, יש לי פה איזה גוש שנפל לי לנוזלים, ומה שנשאר בעצם פה זה כל הקרם, כל השמנת של הקוקוס, ואת זה אני מוציאה לקערה של המיקסר. אוקיי, זהו, הוצאתי את כל השמנת לקערה של המיקסר, אני מוסיפה אבקת סוכר. עכשיו, אתם יכולים לוותר על להוסיף את הקצפת של הקוקוס, זה יהיה לכם טעים גם רק עם קרם פטיסייר, אבל הקצפת היא קצת, איך נקרא לזה? גורמת לקרם להיות קצת יותר כזה קצפי, נקרא לזה. לדעתי זה יותר מתאים, אבל שוב, מה שאתם אוהבים, תעשו. אני מחברת את הבלון הקצפה ומקציפה עד שנהיה לי בעצם כמו קצפת. אוקיי, יש לנו פה קצפת קוקוס, תכף אתם תראו. עכשיו, לפני שאני מוסיפה את הקצפת לקרם פטיסייר, אני קודם צריכה לפתוח אותה. אתם רואים, הוא ממש, עכשיו הוא כמו ג'לי כזה, וצריך לפתוח אותו כדי שזה יהיה ממש במרקם קרמי ויאמי. אז עם הטרפה ידנית, אני פשוט מערבבת הכל עד שזה חוזר להיות קרם. אוקיי, זהו, אתם רואים, זה קרמי, זה ימי, זה טעים, אתם יכולים להשאיר את זה ככה, אין שום בעיה פשוט למלא את הפבלובה בקרם הזה ככה, אבל כמו שאמרתי, לדעתי הקצפת של הקוקוס פשוט מוסיפה עוד כזה אווריריות לקרם, הנה תראו, תראו את הקצפת, זה ממש ממש נראה כמו קצפת, אני פשוט מקפלת את הקצפת של הקוקוס לתוך הפטיסייר, צורה כזאת, מקפלת את הכל ביחד. אוקיי, תראו איזה קרם מהמם. עכשיו, זה נראה עכשיו קצת כזה יותר מדי דליל, אבל זה צריך להתקרר. ברגע שאנחנו נחזיר את זה עכשיו למקרר וניתן לקרם להתקרר לגמרי, הוא יהיה יותר יציב. בגלל זה חשוב, חשוב, חשוב להחזיר אותו למקרר. עכשיו, כל העניין הזה של הקרם והזה,
תכלס, אתם יכולים פשוט להקטיף קצפת עם קצת אבקת סוכר, ואפילו להוסיף, אם אתם רוצים לעשות את זה חלבי, להוסיף קצת, קצת גבינת מסקרפונה או גבינת שמנת, וייצא לכם גם קצפת מהממת, אבל אם אפשר לקחת את זה צעד קדימה, אז למה לא? אז זה למקרר, אז זה אפשר להכין מראש. אפילו יום אחד מראש, אפילו אפשר להקפיא את זה, להכין את זה כמה, פשוט לשמור את זה במקפיא. זה אפשר להכין מראש. את הפבלובה אפשר להכין מראש. עכשיו, תכף אנחנו נכין גם את הרוטב של הפירות יער. כל הדברים האלה אתם מכינים מראש, ומה שאתם עושים לפני ההגשה, פשוט מרכיבים הכל ומגישים, שזה לדעתי מושלם. אוקיי, לרוטב פירות יער, יש לי פה חבילה קפואה של פירות יער, מיקס פירות יער, אתם יכולים תכלס להשתמש רק בדובדבנים קפואים, או רק בלוחמניות, או רק מה שאתם אוהבים, בקיצור. גם אפשר פירות טריים, כן? יש לי פה אבקת סוכר, אני פשוט מאוד, מאוד, מאוד אוהבת את השילוב של המרנג עם הפירות יער, זה פשוט, זה מדהים. זהו, זה הכל, אני... מדליקת האש על אש בינונית, גבוהה בינונית, ואני לא מוסיפה מים, לא כלום, פשוט בוחשת, בוחשת, מערבבת, מבשלת. מרגע שזה מתחיל כזה לראות, מתחילים לראות ביאבוע של נוזלים, 5 דקות בערך, וזהו, יש לכם אחלה של רוטב. אוקיי, זהו, זה הרוטב, אני מחבה, מוכן, אני מעבירה אותו לקערה, נותנת לו גם להצטנן לגמרי, וזהו. פבלו בתנור, הקרם בתנור, הרוטב, בתנור, הקרם במקרר, הרוטב תכף גם ייכנס למקרר. מה כל מה שנותר זה להרכיב. טוב, הכל מוכן, עכשיו רק צריך להרכיב את זה יפה ולהגיש ולראות את הארוחים מתפעלים ואומרים וואו. איזה יופי. אז יש לי פה את הפבלובה המהממת. עכשיו, מה שאני עושה ממש ממש בעדינות ועם סכין חדה, אני יוצרת כזה מין חור, בור, בחלק העליון של הפבלובה בעדינות, כי אני לא רוצה לסדוק את הכל. אוקיי, זהו, אתם רואים? הכל מה שמלמעלה פשוט נחת למטה, ובפנים יש כזה כמו, זה רך קצת, וזה בסדר, ככה זה צריך להיות, זה מרגיש לי כאילו אני קודחת בקרח, כמו שעושים חור בקרח מעל אגם. אוקיי, טוב, עכשיו בחור הזה אני בעצם ממלאה את הקרם שהכנו. אוקיי, עכשיו אני עוצרת, אני שמה קצת, אני אוהבת שיש גם בפנים פירות יער, שיש ככה הפתעות כאלה. אני שמה קצת פירות יער בפנים. ואני ממשיכה למלא בקרם, אני רוצה שהוא יבצבץ קצת מלמעלה הקרם, שיראו אותו. אוקיי. ואם נשאר קרם, תמיד תשמרו בצד למי שרוצה אקסטרה, כמובן לא לזרוק או משהו כזה. ואני שמה פירות יער למעלה. יואו, אני עושה את זה ממש בעדינות. זהו, עכשיו אני שמה קצת תותים, או כל פירות שאתם אוהבים, פשוט שימו מה שבא לכם, איזה פירות שהולכים עם זה. טוב, אני חושבת שעשיתי פה מגדל יפה, שמתי גם תותים טריים. קצת, קצת, קצת נגיעות של אבקת סוכר, חברים, תראו את המלכה, המלכה של הערב, אוקיי? איזה הוד מלכותה מהממת, איזה יפה, אין, זה פשוט, זה קינוח שגורם לכולם להגיד, וואו, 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 וואו. עזבו שאחרי שכשחותכים את זה, זה כאילו הכל מתפרק ואין, וזה כבר לא רלוונטי הצורה שהכנתם, אבל אז מה, אז מה? יאללה, בואו נפתח, בואו אני רוצה להראות לכם את זה מבפנים. אוקיי, מוכנים לכל הקרמיות וכל ה... וואי, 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 וואי. ישר, אוי, לא צלחת את זה. ישר לצלחת, אין זה, כינוח, אמא ל... יו, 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 יו. יאללה, בוא נטעם, אין, אני פשוט חולה על כינוח. מתה על זה. יאללה. עכשיו, אני רוצה, תראו, זה יצא קריספי,
בפנים יש קרם רך וטעים, והניגודיות הזאת של הקריספיות, ביחד עם הקרם הרך והמתיקות של המרנג, ביחד עם החמצמצות של הפירות יער, זה פשוט... אפשר לאכול עוד ועוד ועוד, וזה לא... יצא קריספי מושלם, בפנים רך. נמס בפה. פשוט טעים ופרווה. מעדן, מעדן, מעדן. יאללה. חברים, שיהיה חג שמח. וכמובן, כשר לפסח. הקינוח לפסח, זה באמת, זה כאילו הקינוח. המתכון המלא נמצא כמובן באתר שלי, כנסו ותראו, תירשמו לערוץ היוטיוב והפייסבוק, להתעדכן בעוד סרטונים שאני מעלה, ולאינסטגרם. תודה רבה שצפיתם בי, אני מאוד מקווה שנהנתם. יאללה, אנחנו נתראה בסרטון הבא.